היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום הסרטון הוא, כמו שאתם מבינים, שונה לגמרי. אני לא נמצאת בבית שלי. אני נמצאת עם אריגיטו, שהיא בעצם צופה שלי. היא בעצם זכתה בפעילות של לבוא ולהיות חלק מהצילומים שלי לקמפיין. שם נפגשנו, ומאז אני כל פעם רואה שהיא מגיבה לי מלא דברים נעימים שעושים לי כיף על הלב. באמת עם כל מה שקורה בימים האחרונים, זה גרם לי קודם כל לחשוב שאני חייבת לתת לזה במה ופלטפורמה אצלי בערוץ. התלבטתי קצת כאילו לדבר על זה רק אני, או להביא איזה סלבית כאילו מהקהילה האתיופית כאילו מפורסמת, ובאיזשהו מקום, כי זה כאילו מרגיש לי מאוד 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 נכון, דווקא להביא צופה שלי, להביא כאילו מישהי הכי נורמלית, הכי נכון, הכי כאילו רגילה. כן. למרות שהיא מאוד מיוחדת. פשוט שתשתפי אותנו קצת איך את מרגישה ואיך אנשים, כאילו לא מי שאנחנו רואים עכשיו בחדשות וכל הדברים, אלא האנשים האמיתיים באמת מרגישים עם כל מה שקורה עכשיו במדינה, והיה לי מאוד חשוב לעשות סרטון כזה, כדי אולי, אני רואה כל מיני תגובות, את יודעת, נגד, כאילו שאנשים עכשיו באים ואומרים, אבל למה צריך כל כך הרבה אלימות, ולמה צריך להתנהג ככה? אני חושבת שאנשים צריכים להבין שכל ההתקוממות שקורית עכשיו, זה לא בזכות, זה לא בגלל איזשהו משהו נקודתי שקרה עכשיו, באמת הרבה הרבה שנים של תהליך נכון שקורה. אז קודם כל תודה רבה, באמת באמת תודה שהסכמת לעשות את הסרטון הזה איתנו. בשמחה, כי בכיף. אני בטוחה שזה מוזר ומביך כזה להיות בערוץ יוטיוב שאת לא רגילה, אז באמת תודה, ותודה שהזמנת אותי אלייך הביתה. בשמחה. ונורא כיף לי להגיע פתאום לצופה שלי הביתה, וכאילו לראות את הבית של צופה שלי, זה מרגיש לי הזוי. אז בוא נתחיל קודם כל מזה, את נולדת בעצם באתיופיה? כן, נולדתי באתיופיה, עליתי לארץ בגיל 12. והיום את בת, אתם לא תאמינו בת כמה היא? 35. זה לא הגיוני, תראו, היא נראית בת 18, זה לא הגיוני. באמת עלית בגיל מספיק בוגר שאת באמת זוכרת את הכל. כן, אני זוכרת הרבה דברים, חוויות, לא הכל, אבל חוויות שהיו לי שם אני זוכרת. ולמה בעצם עליתם? כי אנחנו, מהסבים שלי מלפני הרבה שנים חולמים על ירושלים, רוצים להגיע לירושלים מציונות, כי מאהבת הארץ, המדינה של היהודים, והסבים שלי שמרו על היהדות שלהם יותר מ-2000 שנה, הם אנשים הכי טהורים, הכי מדהימים שיש, והם תמיד חלמו להגיע לארץ. נגיד המצב הכלכלי שלכם היה ממש גרוע באתיופיה, כמו שאנחנו מדמיינים? ממש לא. אני יכולה לתת דוגמה שלסבתא שלי הרבה, היו לה עובדות משרתות, מרוב שהם היו עשירים, היא לא, יום אחד לא בשלה משהו בשביל המשפחה שלה, היא הייתה בן אדם הכי עשיר, זה לא הסיבה שבאנו לכאן. אנשים חיים טוב, יכול להיות עכשיו אולי זה קצת שונה, אבל אנחנו שהיינו גרים שם, למשפחה שלי לא היה חסר אף פעם שום דבר, תמיד היה לנו מה. אני חושבת שזה משהו שמאוד מאוד שונה ממה שהרבה מאיתנו חושבים. זאת אומרת, יש איזשהו סטיגמה על אתיופיה, על אפריקה, כולה, שכולם שם נורא נורא מסכנים, חיים ממש בעוני מטורף, ובסופו של דבר, האנשים בעדה האתיופית שעלו לארץ, הם עלו מתוך ציונות, מתוך אהבת הארץ, לא מתוך איזושהי בריחה ממקום נורא. יהודי אתיופיה הם לא היו במצב כזה שכמו שרואים בטלוויזיה. כן. שיש באמת, באפריקה יש מדינות שהן באמת עניות ויש רע וזה, אבל לא אצלנו. נכון. אז אני חושבת שזה משהו שאולי מאוד מאוד כואב עוד יותר, שיש באמת תחושה של גזענות כלפי בני עדה אתיופית שעלו לארץ, שוויתרו על כל כך הרבה דברים, על החברים, על העבודה, על המשפחה שהם השאירו שם, להגיע למקום שהם ירגישו שייכים, נכון? כן, כן. זה היה המטרה. בדיוק, כשבאים לכאן הציפייה זה שיקבלו אותנו בידיים פתוחות וילמדו אותנו את הדברים פה ויתנו לנו מה שצריך בשביל שאנחנו נוכל ללמוד את התרבות כאן ולחיות ולשלב גם את התרבות שלנו, אבל זה ההפך. לא משנה איפה את הולכת, תורקים לך את הדלת ואת צריכה למצוא דרכים להתמודד עם כל מיני דברים שזה מאוד קשה. מהבן אדם הראשון שהגיע לארץ אני חושבת שהוא נלחם על הזכות שלו להיות פה, על הזכות שלו להיות יהודי שבא ממקום אחר, בגלל הצבע העור שלו שופטים אותו, לא בגלל מה שהוא בפנים. זה משהו שנגיד אני שמעתי. לא, זה לא קשור, גם העובדים זרים זה רק בשנים האחרונות, איך הסבים שלי, סבא שלי, זכרונו לברכה, הוא נלחם, הוא עשה הפגנות. אז את אומרת שהגזענות היא מעל 30 שנה. מעל 30 שנה. אפילו יותר. וכשאת אומרת שאת מרגישה
לא פותחים לך את הדלת. את מרגישה את זה במקומות עבודה? כן, במקומות עבודה, בבתי ספר, בגנים, שהורים רוצים לרשום את הילדים שלהם ולא מקבלים אותם. יש אנשים שיושבים טוב ורוצים לקנות דירה בשכונה טובה, לא נותנים להם, זה הדבר הכי בסיסי, לקנות דירה. זאת אומרת, אנשים בוחרים לא למכור את הדירה, כן, למישהו בגלל הגוון האור שלו. כן, אחד הלך לקנות דירה, ובטלפון אמר לו בסדר וזה זה, ברגע שהוא הגיע ופגש אותו רע שהצבע האור שלו הוא שחור, פשוט אמר לו, טוב, אני לא מעוניין. וככה כאילו, הרבה מקרים של אנשים שרוצים לרכוש דירה בשכונה שהיא טובה, נחשבת, לא נותנים להם. זה הדבר הכי בסיסי שבמדינה שאת רוצה להיות שייכת. זאת אומרת, אף אחד לא שואל מה ההכנסות שלך, מה הלימודים שלך, לא שואלים אפילו את הדברים הבסיסיים שהיו שואלים אותי, אם אני רוצה נגיד להשכיר דירה, היו שואלים אותי מה ההכנסה והאם יש לך עבודה. זאת אומרת, לאנשים בני עדה אתיופית, לא שואלים, לא אפילו מגיעים למצב ששואלים את זה, כי רואים גוון אור, סוגרים את הדלת. כן. ומה בעצם העליית מדרגה שאנחנו מרגישים בשבוע האחרון? למה בעצם עכשיו? 11 ילדים נהרגו על ידי שוטרים. אז זה ה-11. 11 ילדים תמימים? כן, הם לא עשו כלום. כלום. שום דבר, למשל המקרה האחרון, הוא היה עם החברים שלו בחוץ. אני לא יודעת מה הוא חשב השוטר הזה שהוא בא ודיבר איתם והגיע למסקנה הזאת לראות במישהו. אתה שוטר במדינת ישראל, בתוך המדינה, ואתה אמור לשמור על האזרחים ולא לרצוח אותם. כאילו, על בסיס מה, כאילו, מה הוא עשה לך? אני כאילו באמת, כשאני חושבת על זה, זה לא נכנס לי לראש. את אימא לשני ילדים מתוקים, אחד יושן כאן לידינו, אז בגלל זה אנחנו גם מדברות קצת בשקט. את חוששת לעתיד שלהם? בטח, מאוד. אני מאוד מאוד חוששת, כי אני לא רוצה להגיע למצב הזה שהבן שלי יהיה בן 15, ילך עם החברים שלו, ואני יחשוש שהוא לא יחזור. זה חרדה, כאילו אנחנו חיים בתחושה שהאימא הזאת, הבן שלה יצא ולא חזר, זה קשה. אין דבר יותר נורא מזה, זה ברור. זה הבית שלך ואת לא מרגישה בטוחה בבית שלך, זה מאוד קשה. לך יש שם כמובן מסורתי, אתיופי, בעלך גם, נכון? כן. ולילדים בעצם גם בחרת לתת להם שם מסורתי אתיופי, נכון? תגידי לנו איך, אדיס לבת? כן, אדיס לבת שלי ולבן שלי קוראים מגוס. זה היה התלבטות? התלבטנו, אבל אני כאילו ידעתי שאני רוצה לקרוא לילדים שלי ככה, כי אני רוצה שידעו מאיפה הם באו. שם באמרית יש לו משמעות, ואני רוצה שיהיה להם את המשמעות הזאת, שיזכרו כאילו שההורים שלהם נתנו להם את השם הזה, עם סיבה. זה שם מאוד חזק, כן, בעיניי. עם שורשים. כן. ואת מבשלת? כן. כן, את מבשלת אוכל מסורתי? כן, בטח. בטח. למה לא באתי בשעת הבישולים? כן. תבואי מחר, יום שישי, אנחנו נכין. אז סיפרת לי שאת בעצם מאפרת, למדת איפור. כן. ושאת הפסקת להמשיך עם החלום שלך להיות מאפרת, בגלל שלא מצאת מוצרים מתאימים לך ולחברות שלך ולקהל לקוחות שלך. כן. זה משהו כל כך קטן ועל פניו שטחי, שבאמת מסמל את הכאב האמיתי של האתיופים בארץ. זאת אומרת, מהדבר הכי בסיסי וקטן, כמו ללכת לחנות ולקנות איפור שתתאים לך, עד באמת גזענות כמו לא לקבל אותך למקום עבודה ואת הילדים לגנים. את כן אומרת שאת מרגישה אבל שינוי בשנים האחרונות בצד האיפור. כן. את חושבת שיש עוד מקום לשיפור או שאת מרגישה ש... בטח, מכה. המון. אנחנו רוצים את כל המגוון שיש שם פה. כן. את מרגישה שבפן המסחרי, זאת אומרת, החברות איפור זיהו שיש קהל פוטנציאל ומתחילים לייבא את המוצרים, אבל דווקא מהמקום של הגזענות אין איזושהי התקדמות בשנים האחרונות עם עובדה ש-11 ילדים נהרגו. השאלה, ההרגשה שלכם היא לגבי שוטרים בלבד או גם כלל האוכלוסייה? זה כלל האוכלוסייה, אבל השוטרים זה יותר מוקצה. למה? כל ילד אתיופי בן 16-17 שמסתובב ברחוב, מבקשים ממנו תעודת זהות. כאילו עוצרים אותו, תביא תעודת זהות. ואם הוא יתחצף, הלך עליו, זהו. אם הוא יגיד, אני לא רוצה להביא לך את התעודת זהות, מי אתה וזה, ישר, הפרת בתפקיד, משהו כזה, או תקיפת שוטר, לוקחים אותו למעצר, מביאים לו מכות. כן, יש לנו חבר שקרה לו כמה פעמים ככה, עצרו אותם, הוא תביא תעודת זהות. אבל המצב הזה שבא שוטר ויורה, כי בגלל, כי נגיד שהם עשו רעש, לא יודעת מה, או נגיד אמר לו, תביא תעודת זהות, הוא לא רצה להביא, אז לראות בו. אני לא חושבת שזה סיבה, זה דברים ממש קיצוניים. הרבה זמן שזה ככה, כל אחד סופג, סופג. ומה שהיה נגיד ביומיים האחרונים זה פשוט התפרצות של כל הסבל של הילדים עוברים.
כן. כל הנערים האלה שהתפרו בהפגנות, זה כי הם עוברים את זה כל יום. כאילו, הולכים בחוץ וחוזרים בתחושות כאלה. בגלל זה, כאילו, אני לא מצדיקה את זה שכאילו עשו את מה שעשו, וכל האלימות הזה, אני לא אוהבת אלימות. אפשר לעשות את זה בדרכים אחרות, אבל לא מקשיבים. המדינה או מי שלא יהיה, לא מקשיבים, לא שומעים. אם כבר באת עד לכאן ואת כאילו דיברת איתי על זה, אז רציתי כאילו באמת להבהיר את הנקודות האלה, שזה לא משהו שמהיום למחר. נכון. זה כבר הרבה זמן, יש ילדים שחווים את זה. יש הפגנות כבר 30 שנה. כן, במשך 30 שנה. הפגנות שקטות. כן, שלא מקשיבים. ששום דבר לא קורה. בדיוק, אין שינוי, כאילו עושים הפגנות שקטות, ואנחנו אנשים מנומסים, עושים, מנסים, זה לא הולך. אז אלה שכאילו התפרו וזה, זה כי כבר אין להם, זה כבר הגיע, כאילו, אין, אני אומרת לך, זה כאב שאי אפשר לתאר אותו במילים, שזה קשה. ואני כאילו בתור אמא, אני ממש חוששת לילדים שלי, שאני לא רוצה שהילדים שלי גם כאילו ילכו לעשות הפגנות בגלל דברים כאלה, אני רוצה שזה כבר ייגמר, ואני רוצה להרגיש כל אחד שירגיש שהוא שווה, ולא יסתכלו על הצבע שלו, רק יסתכלו על החוכמה שלו, על מה שהוא מבפנים, ויבדקו אותו על פי דברים אחרים, ולא כן. על הצבע שלו. זה כאילו מה שאני הייתי רוצה שזה יקרה. אנחנו בתור בני אדם צריכים לקבל את מי ששונה מאיתנו, ולא לשפוט אותו בגלל המין או גזע או הצבע. זה לדעתי אחד הדברים שחשובים. בשביל, וגם אהבת חינם, איפה אהבת חינם? אני באמת חושבת, אם אנחנו עכשיו רגע נסתכל קדימה לעתיד ואנחנו נגיד, אוקיי, אז מה הפתרון? מה עושים עכשיו? אני חושבת שבסופו של דבר זה אך ורק חינוך בבית. אך ורק חינוך בבית. כמובן שיש את הפן הפוליטי, מה עושים לשוטרים, את כתבי אישום שצריך להגיש, זה דבר אחד. אבל השינוי האמיתי התחיל ויגמר בבית, כשאנחנו נחנך את הילדים שלנו לקבל את האחר, לא לראות את האחר. יש לי סיפור שאני ועידה נזכרים בזה, שכשהוא בא איתי לקנדה בפעם הראשונה, הסתובבנו בקניון. והיו לידינו חבורה של בנות, אחת הייתה לבנה, אחת הייתה אסיאתית, אחת הייתה עם כיסוי ראש מוסלמי, והם פשוט הלכו ביחד בקניון, ובעלי אמר לי, עידן, אמר לי, תראי איזה יופי, הם פשוט הולכות ביחד, כאילו, ואף אחד לא מתייחס לזה. ואמרתי לו, אתה יודע מה ההבדל ביני ובינך? שאני אפילו לא שמתי לב. ואני חושבת שהשינוי יגיע כשאנחנו פשוט לא נשים לב, שאנחנו נשב ליד מישהו בגוון אור שונה שלנו, ואנחנו לא נשים לב. ילדים קטנים לא שמים לב לדברים האלה. אנחנו מתחנכים, אנחנו מחנכים אותם לשים לב לדברים האלה, ואנחנו פשוט לא צריכים לתת לזה יד, ואנחנו צריכים לחנך את הילדים שלנו לאהוב את כל אזרחי מדינת ישראל, ושלכולם מגיע בדיוק את אותם זכויות ואת אותו יחס, ומשם יגיע השינוי. אני מקווה גם. אני גם מקווה מאוד. אז תודה רבה רבה שהזמנת אותי אלייך לבית, וששיתפת עם כולנו את הדבר החשוב הזה. וזהו, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת לייק ותפיצו את הסרטון הזה לכל מי שצריך לראות ולשמוע באמת את האנשים הפשוטים מדברים על מה שקורה במדינה. אז תודה רבה, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. אביגיל. ביי.